מכיוון שנמצאים עכשיו בערב 15 ביום, כבר השקיע לחיירה, או כמה דקות להשקיע, לא יודע בדיוק. בדיוק, עכשיו. בדיוק עכשיו השקיע 6:21, אז נכנסנו הרגע הזה להשקיע של 15 ביום. הוי הוי, יומים תאירים בישראל כ-15 ביום. אני מילא... אז העניין שאנחנו נדבר היום זה על 15 ביום. שנה שעברה היה אותו קביעוס, היה גם כן ליל שישי, היה גם כן 15 ביום, וגם דיברנו על 15 ביום. מסתם כולם זוכרים. דיברנו שנה שעברה. על כל פונים, אני לא זוכר מה דיברתי שנה שעברה, אז אם יהיה דברים שאני חוזר עליהם, אז זה תמיד טוב לחזור על דברים טובים. אבל רציתי היום לספר קצת מה-15 ביוב אצל הרבה, איך הרבה חגג את ה-15 ביוב במשך השנים. ובין הדברים נדבר כמה ניקודס, מה שהרבה דיבר, הירועס, הדרוכס ועניונים, כדי שאנחנו נדע מה זה אומר לנו, מה העניין הזה אומר לנו. הרי רואים דבר פלא, במשנה כתוב לא יהוי יום טובים לשרוד 15 ביוב, ויש על זה אריכות גדולה, כל המשנה נסיר מהסכת טיימיס, ואחרי זה בגימורה יש שם שתי עמודים. בגימורה מביאה כל מיני טיימים והסבורס וביורים. למה היה כזה יונטה ומה עשו ומה קרה ומה הסיבה? ותל ממש בדירנו, לא סתם בדירנו הזה, בדירנו הכוונה כבר כמה מאות שנים, לא ידע בדיוק ממתי עד מתי, ולפי לא ראו אצל עם ישראל שעשו יונטה ב-15 ביום. הדבר היחיד בעולם הדתי שעושים 15 ביום זה שלא אומרים תחנו. זה הדבר היחיד, שבמינכה לא אומרים תחנו, ומחר היום הלילה קרשמש על המיטה לא אומרים תחנו, ומחר בשחיס. זה כל האופן היחיד, איך שעל פי הלוכה, על פי דין, יש את החגיגה של 15 ביום. יש עוד הלוכה שכן מובא בשולחן ערוך, אני לא יודע בטוח אם זה בשולחן ערוך, או זה הרמ"א, קופונים, מובא שם. בקשר לזה של 15 ביום, נראה לי שהרמ"א אומר את זה, מוסיפים בלימוד התורה, על פי מה שהגמרא אומרת, שמה בתניא, מכאן ואילך, למוסיף יוסיף. שמכיוון שהלילות נהיים יותר ארוכים, ובגלל שככה זה נגמר בארץ ישראל, בחצי הכדור העליון, שמה הרי נגמר, מתחילים לגמור את הקיץ, הולכים להיכנס לחורף, וממילא הלילות נהיים יותר ארוכים, ולניברו לילה אלו לגירסה, זמן הלילה זה זמן של לימוד, ולכן יש עניין של אוסופה בלימוד התורה, והגמרא אומרת, ומייסיף ייסיף, מי שלומד תורה, ייסיף חיים על חיו. אז זה מובא בהלוכה, העניין הזה, שב-15 באוב, יש עניין של אוסופה בלימוד התורה. זה הכל, אבל חוץ מזה, שעשו מזה חגיגה ועניין, לא ראו, ואף פעם במשך הדורות, זה היה כנראה בזמן ביס המקדוש, או בסמיכוס לזמן ביס המקדוש. אז היה עניין של 15 ביום, היו חגיגים את זה עם כל השטורים שכתבו במשנה. אבל בזמן הגולוס, אז היום טבע הזה לא נחגג. ולחייר את זה מובן בפשטוס, מכיוון שאחרי חום ביס המקדוש, נהיה עניין של 9 ביום, יום גולוס ויום חום, 15 ביום זה סמוך ל-9 ביום, וממילא... אז לא היה, לא ראו בזה את העניין לעשות מזה חגיגה כל כך גדולה, ויום טוב גדול. ויכול מסתום, יש עוד סיבות ועוד הסברים, אבל לפי ככה העניין. אחרי שהיה הסגלוס אחסידס, אז גם כן לא ראינו שעשו מ-15 ביום, יום טוב גדול, מסתכלים בתרס רביסינו נשיאנו, רבר שם טוב, ממגי, מאלטר רבי, רביסינו נשיאנו של האחרו, אנחנו לא רואים שעושים שטורם, עושים יונטף, שהרבים אמרו, ועשו פברנגן, אמרו סידס. גם כלא ראינו עניין מיוחד בקשר ל-15 ביום. יש מהאריזל, ידוע, מובא בסידס בשם האריזל, שהאריזל כותב שהגמרא מביאה שישה טיימים על 15 ביום, ככה מביאה שישה טיימים, מסתכלים בגמרא ורואים שישה סיבות, והאריזל אומר, הטעם השביעי זה העניין של קיים מסיע רבי השלמוסה,
שזה העניין של הלבונש בחסידות מהמאמרים של חמישה עשר גאון מביאים. בפה לא ראינו שער אביסיינו נשיאינו עשו מזה יום טב. מי שמדבר על העניין של חמישה עשר גאון בחסידות רואים בצמח צדק, יש מקום אחד בעירת עירה שהצמח צדק מסביר כמה עניוני בקשר לחמישה עשר גאון. יש איזה מיימר שנתפס בעירת עירה רשים מסליחו, אז יש שם ביור כמה פרטים על המשנה סוף מסכת טיינית, ויש מיימר יחיד, אם אני לא טועה, מכל הרבים זה באתר, בספר הממורים אתר, יש מיימר של הרב נשמע סיין, שמתחיל היום יום עם תאים לשרוק 15 יום, זה נמצא בספר הממורים אתר, יש שם מיימר של הרב נשמע סיין אמר, קביוס כמו השנה הזאת, אם אני לא טועה, זה היה 15 יום ביום שישי, והרב נשמע סיין הרי היה אומר מיימר, תמיד בזמן הדלוקס נרס, אז הוא אמר את המיימר, לא יהיה יותר מלישראל. נראה לי שזה המיימר היחיד שיש, שמתחיל עם דיבור המסחיל, לא יהיה יותר מלישראל, רבי סיינו נשיאינו. שם הוא מסביר בעריכות, יהיה מיוסד על המיימר של הצמח צדק שדיברנו. היום יום, הפעם הראשונה שרואים שטורם העניין של חמישה עשר ואוב, זה ביום יום. היום יום זה הרב התפיס לפני הנשיאות, אבל כידוע שהיום יום הרב כבר הכניס את העניין של דבר השביעי, כאילו שהרב התפיס את זה בתור שין ג' אבל ביום יום כבר רואים את העניין של דבר השביעי, רואים איך שהרב מכניס עניינים, אחד מהדברים שרואים את העניין של י"א ניסן, יום הולדת וכולי, כל מיני דברים שרואים את הדבר השביעי ביום יום, וזה בקשר לחמישה עשר ביום, הרב מביא, יש ביום יום שמחר, כמה שורות, וזה דבר פלא. למה זה דבר פלא? כי הקטע שהרבי מעתיק ביום יום של 15 ביום, זה מהמיימר של הרבי נשמע סיין אתר. וזה דבר לא רגיל בכלל, כי אנחנו יודעים שכל היום יום זה פסגומים של הפרידיקי רבי. יום יום כתוב בהתחלה, שזה פסגומים שהרבי ליקט מהשיחות והמכתבים של הפרידיקי רבי. וכאן הוא מעתיק ממיימר של הרב נשמע סיין, הוא מעתיק מהמיימר של אתר, רוישה מאמור כתוב שם, בעצם זה התוקן מהכסב יד של הרב נשמע סיין, מהספר המאמור עם אתר, ושם הוא מביא בקיצור הנקודה של 15 ביום על פי חסידות. שם היה פעם ראשונה, אפשר להגיד, שנהיה פתאום 15 ביום, יש לזה משמעות, ומשמעות בפרסום, כמו שאומרים, לדרס, הרב התפיס את זה. וגם כן בערב, היום יהודה למנחמוב, הרב כותב שלא אומרים תחנו במינכה, ולא תמיד הרב כותב את זה. זה כאילו, יש, אצל, רואים כבר שם שאצל הרב חמישה עשר ביום זה יום חשוב. לפייל, בשנים הראשונות שהרב היה בנשיאות, גם כן לא ראו שהרב עשה שטורם בחמישה עשר ביום. כמה פעמים בפברנגה של חופוב, תמיד היה פברנגה בחופוב, שזה היורצייט של האבא, של רב לייביק, אז כמה פעמים בחברנגה של חופוב, הרב היה מזכיר את העניין של 15 ביום. הרב היה מזכיר שמכיוון שנמצאים ביום עם הסמוך עם 15 ביום, אז הרב עשה לפעמים סיום מסכת טיינס, אז הוא דיבר על המשנה שם של 15 ביום, יש למשל בתושין חוף, יש בחברנגה, תושין חוף, והיה חופוב בשבס, אז בפברנגן של שבס, הרב אמר מים בקצר, לא יהיה נתן לסרול אם אני לא תזה מתחיל. זה היה כאילו, בפברנגן של חופוב, בהמשך לחמישה עשר ביום. אבל חמישה עשר ביום עצמו לא היה התוועדות, לא היה הרב לא התוועד. אפילו אם זה היה יוצא בשבס. פעם הראשונה שהרב עשה שטור עם חמישה עשר ביום, זה היה בשנה תושין למד ה'. תושין למד ה', אז הרב היה 15 ביום, מה קרה אז? היה הטוב של המדה, היה בכלל, היה שנה שהרב עשה שטור מאוד גדול בכל התקופה של בין המצורים. אפשר לראות את זה בכמה עניונים, טוב של המדה, מיד בערב 17 בתמוז, הרב התחיל כבר שטור מאוד גדול, היה אז פברנגן, דבר לא רגיל בכלל, בערב 17 בתמוז. הרב עשה פברנגן ואמר אז מיימר אך בגיירול והרב אמר שינצלו את הימים של בין המצורים ולעשות איסבכה חשיכה לנערה ולהוסיף בלימודת תרא ולהוסיף במבצועים
הרב עשה מהפכה מאוד גדולה אז, כאילו להפוך את הימים האלה. אז הרב גם כן מיד אחרי הפברנגן הרב הגיע את המיימר, זה היה דבר לא רגיל בכלל, באותם שנים הרב לא היה מגיע מיימורים בכלל. זה היה דבר פלא בכלל, שהרב יגיע מיימר. שנים שהרב לא הגיע מיימר. זה היה כמו יום טוב, שהרב הגיע באופן פתאומי את המיימר אח וגוירו, המיימר שנמצא במלוקה. אחרי זה היה גם כן, במשך אותם שבועות, הרב גם כן התוועד באופן פתאומי בערב ראש חיידש מנחם אוב. גם כן. כן, דבר שלא קרה בהיסטוריה. ערב ראש חיידש מנחם אוב, הרב חזר מהאויל, והרב התוועד באופן פתאומי, גם כן אמר אז מיימר צים במשפטי פודה. מיימר נפלא, גם כן, הרב הגיע את זה, זה נמצא במלוקד. זה היה בערב ראש חיידש מנחם אוב. אם אני לא טועה, אם אני לא טועה בפרטים, אני חושב שבאותו יום שהרב דיבר, באותו פברנגן, באותו לילה, היה שהרב היה משהו מאמריקה, היה שם בעיה, סיפור עם ארץ ישראל, איזשהו בעיה בין אמריקה לארץ ישראל, הפרזידנט של אמריקה דיבר דברים לא טובים על ארץ ישראל, באותו, הרב התחיל את הפברנגן באותו זמן שהבן אדם הוא הראש הפרזידנט שהיה אז באמריקה, קארטר, אם אני לא טועה, דיבר, והרב התחיל את הפברנגן באותו זמן, והרב אמר שימהרו עם הניגון, הניגון שלפני המיימר, הרב עשה סימן שינגנו את זה מאוד מהר, ושאפשר לשמוע בטייפ שמנגנים מאוד מאוד משונה, שמים איך שמנגנים את הניגון לפני המיימר מאוד מהר, ואחרי זה נודע שהרב פשוט רצה להתחיל את המיימר דקה לפני שהוא התחיל את הדף, כאילו שהרב רצה לשבור את הקליפה של היה רוחני כזה, שהרב רצה להתחיל את המיימר לפני שהבן אדם הפרזידנט הלך לדבר דברים נגד ארץ ישראל, כאילו הרב באופן רוחני היה עניינים כאלה במיימורים שלפעמים צריכים לשבור איזה קליפה. לפייל, זה היה ערב ראש חיידש מנחם אוב, היה פברנגן עם מיימר, אחרי זה בשבת חזין היה גם כן מיימר שהרב הגיע, ציון המשפטי פודה, השני גם כן נמצא במלוקד. אז בכלל אז היה, הרב היה באופן של, ראו אצל הרב שהרב עושה איזו מהפכה מאוד גדולה בכל הבין המצורים. גם כן אז היה שסיפרנו בשבת, שהרב אמר שינגנו את הניגון של הבעל שם טוב, ג' תנועס עם המילים ציים במשפטים פודה, וגם כן הניגון הקופס עם ציים במשפטים פודה, זה היה באותו שנה, זה היה בתור של למד ה'. הכל פונים, אז עשו, לפי מה שמספרים, אז עשו מהפכה גדולה מאוד בכל העולם. היה אז מבצועים באופן עצום בכל המקומות, בפרט בארץ ישראל, הגיעו לכל המקומות של הצבא, לכל החיילים, לכל צה"ל, אז היה שטורם מאוד גדול, מבצע תפיל וכל מיני דברים, עשו אז מהפכות שהרב היה לו מזה הרבה הרבה נחז רוח. אז ב-15 ביוב הרב הלך לאויל, כמו כל 15, הרב היה הולך לאויל, ואז הרב חזר מאויל, באופן פתאומי הודיע שיש פברנגן. זה היה פלק, לא היה שם הרבה אנשים, באמצע הקיץ, היה מאוד קצת אנשים, וזה היה כאילו בלי שום הקדומס, זה היה פעם ראשונה שהרב התוועד ב-15 ביוב. אותו פברנגן, היה שתי דברים. דבר ראשון, הרב עשה הדרון במסכת טייניס, הדרון נפלא ביותר, אפשר לשמוע את זה גם בטייפ וגם לראות את זה בלקוטי שיחס, זה יצא מוגה, זה נמצא בלקוטי שיחס חלק יוטס, השיחס של 15 באוב, זה הדרון נפלא, עושים במסכת טייניס, הדרון לקח איזה שעה פלוס, יותר משעה, שעה וחצי, הרב דיבר, יהיה בריחוס, ביאר את המסכת, והיה אז גם כן מיימר, המיימר עם ניגון, המיימר לא יהוי יום יתאים ונשרוד, 15 ביוב. המיימר הזה, מאוד מעניין הסיפור עם המיימר הזה. המיימר הזה, הרב אמר באותו לילה, 15 ביוב, והכניסו לרב הנוכה מהמיימר כמו תמיד, המניחים, כתבו הנוכה מהמיימר, הכניסו את זה לרב. הרב הגיע את המיימר, ולא ידעו אף פעם שהרבי הגיע את זה. בשעס מייסר הרבי הגיע את המיימר, וזה נשאר בחדר של הרבי. בדרך כלל, כשהרבי היה מגומר להגיע, יש שולח את זה החוצה כדי להתפיס,
אבל באותו זמן, לפי הנראה, לא יודעים בטוח, אבל כפי הנראה, הרב רצה לסיים עוד משהו, או לגמור את ההגעה, ומשום מה, זה נשאר בחדר של הרב, ולא גמר את הגוי של המיימר. אז המיימר הזה נשאר בחדר של הרב, וזה היה במגירה כל השנים, עד אחרי גימול תמוז, נשאר המיימר בחדר של הרב. וטוב שין ממטס, שאז הרב כבר התחיל להגיע מיימורים כל יום, טוב שין ממטס, אז רבי יעל כאן הכין את המיימר הזה לדפוס. הוא לא ידע שהרב הגיע, הוא לא ידע כלום. הוא רק, הרי כמו שהרב אמבה, זה היה בממס האחרונים, היה כל יום טב, והיו מכניסים לרב מיימר. רבי יעל היה עובד על זה, מכין את זה, ומשקיע בזה, להכין את זה ולגועה, ואז הכניס את זה לרב, שהרב יגיע את המיימר. אז בתוך שימם טס, לפני 30 שנה בדיוק, זה היה שרבי יעל הכניס לרב את המיימר של תושין למדהי. המיימר הראשון שהוא הכניס לרב מחמישה עשר ביוב. בממחס לא יצא מיימר מוגיה בחמישה עשר ביוב. יצא על שבס חזוין אבל לא על חמישה עשר ביוב. בממטס יצא מיימר מוגיה בחמישה עשר ביוב. המיימר הזה של רבי יעל חמישה עשר ביוב. זה נמצא במלוקת ג' והמרב הגיע את זה. זהו. מה קרה אחרי ג' תמוז? מצאו את המיימר בחדר של הרבה, מה שתור של המדהי, הנוח הראשונה, עם הגועס של הרבה. אז חודש אחרי ג' תמוז, יצא המיימר הזה, זה היה המיימר הראשון שיצא אחרי ג' תמוז, שהרבה הגיע, זה היה יום טוב, אז אחר היה ישראלוס מאוד גדולה בכל המקומות, כולם היו שבורים, כולם היו במצב, כאילו אחרי גימול תמוז, כל העולם היה במצב של שברון מאוד גדול, ופתאום מתגלה מיימר שהרבי הגיע ואף פעם זה לא נתפס. ואיזה מיימר עוד? המיימר שמדבר על משיח, מיימר שמדבר על יריד הצריך עליה, כל הניקודה של המיימר מסביר איך שצריכים לדעת שכשיש חשך ויריד גדולה ביותר, דווקא מזה מגיעים ליום דבר הכי גדול, כל העבוד של המיימר. אז יש שתי מיימורים, אפשר לראות שבמלוקת החדשים, אז יש בפנים את המיימר שהרב הגיע בממטס, ובסוף, באיסופס, יש את המיימר שפרסמו בתוך שינון ד' ורואים שתי הנוחת, וזה בכלל לא דומים, ויש כמה שינויים, לא סתם שינויים, שינויים גדולים מאוד בין מיימר אחד לשני, כי המיימר אחד זה כפי שהרב אמר את זה, וכתבו את זה בשסמייסה, והמיימר שרבי יעל הכין בממטס היה כמו שהיה אז, שרבי יעל היה מכין מיימר, אז הוא היה כותב את זה עם ביורים והסברים, כמו שהרבי נתן לו לראות איך להכין את המיימורים. אז הנוסח זה בכלל לא אותו נוסח, אבל זה שתי מיימורים ושתי זה מוגה מתוך של למד ה'. זה היה מתוך של למד ה'. אחרי זה, מאז, הרבי כבר הפך להיות קביעוס. ברגע שהרבי התוועד פעם אחת, אז, מאז, מאז, הכינו שהרבי התחיל אז להתוועד כל שנה. טוב של עמד ווב, הרבי גם כן התוועד בחמישה עשר ווב. טוב של עמד זיין, היה שבס, אז הרבי גם כן התוועד, זה היה שבס נחמו, יש מיימר נחמו, שנמצא בטוב של עמד זיין, שהרבי גם כן התוועד אז בשבס. טוב של עמד חס, היה הקביעוס כמו השנה הזאת, טוב של עמד חס, היה חמישה עשר ווב ביום שישי, ולא חשבו שיהיה פברינגן, חשבו שהרבי יתוועד בשבס, אומר, בפויל הרבי חזר מאויל ביום חמישי בערב, והרבי יתוועד גם כן היה באופן פתאומי, והרבי אז אמר מיימר, ושיננתם לבונכו, המיימר הזה, הרבי גם כן התחיל להגיע את זה ולא גמר, וגם כן יצא מוגה אחרי זה, זאת אומרת, זה נתפס גם כן בשנים האחרונות, וזה אפשר גם כן למצוא במלוקת החדש, באיסופס, נמצא המיימר. זה המיימר הזה הרבה רק התחיל להגיע ולא גמר, יש כמה גויס של הרבה בהתחלת המיימר. המיימר שיננתם לבונכו מדבר על פוסק והפרשה, אבל גם כן בהמשך המיימר הוא מסביר את כל העניין של חמישה עשר ביום. בתושין למד טס לא היה מיימר, היה פברנגן, אבל לא היה מיימר, היה עוד הדרון על מסכת טייניס. טוב של המתס הרבה עשה עוד ההדרון על מסכת טייניס. ההדרון הזה יהיה מאוד נפלא ונגלה, ומיר לי קרא הדרון עכשיו הרבה מסביר שם, תסכים במסכת טייניס. זה נתפס בחלק חוב ד' השיחה של חמישה עשר ביום,
יש שם נשמע כי ביורים, שם הרב הסביר את כל אבות מה הפירוש שהגימורי אומרת אחד מהטיימים של 15 ביור זה שהפסיקו לחתוך עצים למערוכה והיו שוברים את המעגל, את המעגל, את הסכין, שברו את זה. מה זה לשבור? למה לשבור? בלטשריז, מה כל העניין בזה? ובכלל, מה הקשר? בגלל שהפסיקו לחתוך עצים, לעשות יומטב, מה יומטב זה? הרב הסביר באופן נפלא ביותר איך שבעניין הזה מתבטא כל העניין של של 15 ביוב, שזה התיקון של 9 ביוב, שבעניין הזה ששוברים את את הסכין, שוברים את העניין שהיפך אבס ישראל, היפך, היפך החיים, היפך, איך שבזה מתבטא כל הניקודה של התיקון לגולוס, שהגולוס בא בגלל סינס חינום וזה אבס חינום. הרב נתן ביור נפלא, גם על פי ניגלה, גם על פי חסידת, גם באבידה. זה היה בתושין למטס, בפברניאן. תושין מב הרב התוועד גם כן, ובייס החול, תושין מב א' יצא שבס, הרב התוועד בשבס. תושין מב זה היה פברניאן מאוד מעניין, שקשור עם ארגנטינה. ותושין מב זה הרב דיבר שיחה בקשר לעניין של מה קורה בארגנטינה ב-15 ביום. היה פברניאן ארוך עם כמה וכמה עניונים, אבל בין העניונים הרב שאל את השאלה שכתוב בגמרא ובהלכה ש-15 ביום צריכים להוסיף בלימוד התורה בגלל שהלילה נהיה יותר ארוך. מה קורה בארגנטינה שזה הפוך? שכאן אנחנו נמצאים בסוף החורף והלילות מתחילים להיות יותר קצר, לא להיות יותר ארוך. אז האם גם במקומות כאלה צריך להיות איסופה בלימוד התורה, או אצלנו צריכים בט"ו בשבט לעשות איסופה בלימוד התורה? שיילת, לא פשוט. צריכים להוסיף עכשיו, צריכים להוסיף בט"ו בשבט. אז הרב אמר אז שזה תלוי איך נוהגים בקשר לשמונה עשרה. אם אנחנו בשמונה עשרה עושים אחרת, איך אנחנו מתנהגים בקשר לבסיינת אלומוטו? אם אנחנו מבקשים בסיינת אלומוטו הפוך מכל העולם, אז אולי גם נגיע לזה צריך להיות הפוך. אבל אם בנוסח של 18, אז אנחנו עושים כמו כל העולם, אז גם בנגיעה לסוף בלי מנתר צריך להיות כמו בכל העולם, שצריך מחמישה עשר ביום להוסיף בלי מנתר. אני חושב שבמסקונה הרב אמר שבארגנטינה צריכים להוסיף גם בחמישה עשר ביום וגם בט"ו בשבט. זה הרב שלנו, נותן לנו עבודה. חומרי, צריכים להוסיף. אבות היה, אז אני לא ראיתי את זה עכשיו, ראיתי את זה לפני הרבה שנים, צריך לבדוק, כי היה לזה המשך, הוא דיבר על זה ב-15 ביום, ואחרי זה הוא המשיך הלאה, נראה לי בראש חיידש אלו, ליד פברניאן, בתושן מבייס, והרבי המשיך את הסוגי, היה עריכות על העניין הזה. היה אז בכלל חידוש מאוד גדול, אם כבר מדברים על זה, ומי שרוצה לעיין בסוגי, זה מאוד מעניין, היה אז משהו מאוד מעניין, שבפברניאן, ש-15 ביום, היה משמע, מעריכס הביור, שהרב חושב שצריכים להגיד פה לא כמו בארץ ישראל, שאנחנו צריכים להגיד פה כמו נגיע לתפילה שמונה עשרה. מה זאת אומרת? שאתה נמצא בחורף ואתה מבקש דברים שקשורים עם הקיץ, אתה נמצא בקיץ ומבקש דברים של החורף. התפילה צריך להיות בקושי הצרוכו, אז בקושי הצרוכו אבל כל מקום לפי עניוני, בגלל שבארץ ישראל זה קיץ, אז אתה בתפילה שלך תבקש. הרב לא היה כאילו מהפילבול של השיח, הרב לא אמר מסכון הממש, אבל מעריך הסביר, הרב הביא תשובה סרוש. היה זה עניין שלם, שהרב העריך בזה על פי ניגלה. כאילו, הרב היה משמע שלחיי רצור חיון, איך המנהג והאם, לחיי רצור צריך להיות כל מקום לפי עניוני. לא ללכת אחרי איפה רוב המשרול נמצאים. לפה, לפי ששמעתי, אם אני לא טועה, רב סיבום, עד פעם שמעתי ממנו, שאחרי אותה פברניאן שאלו את הרב האם באמת לעשות שינויים, הרב אמר להמשיך להתנהג כמו מנהג המוקים, הוא רק דיבר בתור לעורר את המחשבה, אבל פייל שהתנהגו כמו מנהג המוקים ולא לעשות שינויים, ואם נוהגים להגיד ככה שימשיכו לעשות ככה. זה היה אז, אז היה פעמיים שהרב דיבר על זה, היה גם כן כשנסעו השלוחים לארגנטינה פעם ראשונה, זה היה בטוב שימם, אם אני לא טועה, מם או ממה למם, כמדומני, היה פעם ראשונה שנסעו השלוחים לארגנטינה, השלוח, התלמידים השלוחים, הקבוצה הראשונה של תלמידים השלוחים, זה היה בטוב שימם. ואז הרב דיבר איתם, היה זה יחידות,
והרב דיבר על השלוחים, והוא דיבר על העניין הזה גם כן. בקשר לתפילה, אם צריכים להתנהג כמו כל העולם או אחרת מכל העולם. היה שיחה מאוד מעניין. נראה לי שגם אז היה משמע שהרב חושב שצריכים להגיד אחרת, וגם אז שאלו, וגם אז הרב אמר להמשיך לעשות כמנהג המוקים. סתם מעניין, בדרך אגב, העניין הזה, פעם היה יהודי בסמסמת, היה משפיע, מפורסם, קראו לו שלום מרוזוב. הוא היה משפיע בסמסמת, ואני הגרתי אצלו בבית, היה לנו קשר. אשתו הגיעה מאורוגוואי. אשתו נולדה, והיא תמיד רצתה לחזור לאורוגוואי. היא הייתה מדברת ספרדית. אז אני, כשאני הייתי חתן וזה, אז אשתו מאוד רצתה לנסוע לפה, לארגנטינה, כי היה לה כמו משפחה וזה, והיא רצתה לנסוע עם בעלה. אז אני זוכר שהוא אומר שהוא לא יכול לנסוע. למה לא יכול לנסוע? הוא אומר כי הוא לא יודע מה למייס, אם אומרים בסנט אלמוטו או לא, מכיוון שהוא לא יודע איך למייס הפסק דין, אם אפשר לברר את הפסק דין למייס, לדעת איך צריך לעשות, אז הוא מוכן לנסוע. כל זמן שאין לו ברור את הפסק דין, איך עושים את גר סנט אלמוטו, אז הוא... הוא תקר, לא נסע, וזו הייתה הסיבה שלו. זו לא הייתה בדיחה, הוא התכוון ברצינות. הוא היה יהודי בכלל, מי שהכיר אותו, הוא היה יהודי מאוד רוחני, והוא היה סתם בן אדם רגיל, הוא היה בן אדם בעל מדרגה מאוד מאוד גדול, נהדו במצווה, באופן... הוא היה יהודי מאוד מאוד, מאוד מיוחד. עם של עיר השמיים, באופן לא נורמלי, הקופוני. נחזור לענייננו, זה בטוב שין מם גימל היה סיום תלמוד ירושלמי. טוב שין מם גימל הרב מאוד מאוד היה זה הגר הרסידים, הגר הרב שהיה זה הלב שמחה, יצא עם מבצע לימוד ירושלמי. ואצל הגר עשה היום לומדים ירושלמי, זה היה אדמו מגום אותה תקופה, הלב שמחה, הוא עשה מבצע לימוד ירושלמי, והרב מאוד עודד את זה. הרב כתב מכתבים, הרב שלח מכתבים לסיומים שלהם, הרב מאוד החזיק. ובאותה תקופה, בגלל זה, הרב התחיל לעשות סיומים של ירושלמי. ולדבר על הבבלי וירושלמי. כל התקופה הזאת אפשר למצוא במן בייז, במן גימל, במן דלת, כמה וכמה פברינגס, שהרב עושה הדרון, הוא מקשר את הבבלי וירושלמי, ומסביר חילוקים, ומזה ברוך השם יש לנו כמה וכמה שיחס נפלאות של הרב, השיט עשה ירושלמי. זה היה בזכות העניין הזה. אז ב-15 ואופטו שמם גימל, הרב עשה סיום מסכת טיינס ירושלמי, והוא הסביר את כל החילוקים שיש בין הבבלי והירושלמי, ונגיע לעניין של 15 ואופ. השיחה הזאת גם כן יצא מוגיה ונמצא בלקוטי סיחס חלק ד'. במם ד' היה פברינגן גם כן, במם ה' לא היה פברינגן ב-15 ואופ, זה היה קביעוס כמו השנה, אבל בטוב שמם ה' היה הסיפור של הספורים. ומכיוון שהיה הסיפור של הספורים, זה היה בהתחלת כל הבלגן עם הספורים, הרב היה לו הרבה אגמס נפש, והרב לא התוועד ממויס החויל, אבל בשבץ הרב כן התוועד, שבץ מויס חנון, והיה המשך לחמישה סוביות. טוב שמם ווב, זה היה השנה היחידה שאני זכיתי להיות אצל הרב, חמישה סוביות, ברוך השם. אז חזרנו מהקמפ, בערב חמישה סוביות, חזרנו מהקמפ, אז זכיתי להיות אצל הרבה בחמישה עשר ביוב, טוב שין מן ווב. יפה ברינגן, והיה, הרבה הסביר כמה וכמה עניונים מקשר לחמישה עשר ביוב, דיבר הרבה על העניין של קיימסי הרבה השלומוסה, דיבר הרבה על לימוד התורה, היה גם מיימר, שלא היה יום תל ישראל. יפה ברינגן, נשמע כפה ברינגן של חמישה עשר ביוב, היה קהל מאוד קטן, אני זוכר פה ברינגן, לפי ערך, בגלל שהיה באמצע הקיץ, עדיין רוב הקמפס לא חזרו, והפברינגן היה קטן, נשמע כפברינגן כזה, ומה שאני זוכר זה, דבר מעניין שקרה באותו פברינגן, שבסוף הפברינגן, שתי דברים שאני זוכר מאותו פברינגן שאני רוצה לספר לכם. דבר אחד שאני זוכר מאותו פברינגן זה, שבאמצע היה שם איזושהי מריבה, שתי אנשים שרבו, על מקום, רגיל, דברים שקורים, סמסמתי, נדחפים, וזה היה שם מריבה על שני מריבה. ופתאום היינו את הפנים של הרבה,
נהיה לבן, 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 ממש כמו, כמו סיד, הרב נהיה לבן, הרב הסתכל, הפנים של הרב השתנו, זה היה מפחיד, הרב הסתכל שם, והרב עשה סימן, הבן אדם שיקום, שיבוא ככה, זה היה, אתם צריכים להבין, כל סדר, זה נגיד, זה, הרב עשה לו סימן, ועשה לו סימן שהוא יעבור את השולחן, השולחן של הפברנגן, יעבור את השולחן, הצד הזה, והרב דחף שם את הזקנים, והכניס אותו לשם, עד שלא יסתדר, שלא יהיה, אז הרב, וזה היה שתי דקות, אבל זה היה פחד מאוד, הרב היה ככה כזה, פשוט ראו של הרב, זה היה מגיע בנפש, הדבר הזה שיש מחלקת. זה דבר אחד של אותו פברנגן, דבר שני שאני זוכר מאותו פברנגן זה, שבסוף הפברנגן הרב אמר, הרב גמר את ההתוועדות, ואז הרב לקח, הרב אמר בסוף הפברנגן, שימשיכו את הפברנגן גם אחר בלילה, יעשו עוד פברנגן בהמשך הפברנגן של היום. והרב לקח את הלקח והמים, הוא נתן לרב דוד רסקין בשביל המשך הפברנגן. ואחרי זה, אני זוכר שהיה אסיפה גדולה ב-1970, בין הבוחים שהיו שם, ואלתר הבוחים, וכמה אבריחים, ואמרו, הרב רצה שיעשו פברנגן, זה מה לעשות, משהו קטן, צריכים לעשות משהו גדול. אספו כסף והם עשו סעודה מאוד גדולה, ולמחרת בלילה עשו קשטורם גדול, מלכו בכל קרונאיקס, הסתובבו עם מיקרופונות ועם הקטע של המילים של הרבי שיעשו עוד פברנגן, ועשו שתאמרו שיהיה שטורם זה כפברנגן, והכינו סעודה עם גם זה בסנסנט היה מלא, מצד אחד לשני, הגיעו האנשים מכל העולם, כל העולם, מכל האזור, אבל עשו פברנגן עם גם זה שטורם, וזה היה, באותו יום הם התחילו, החליטו לייסד את הוועד למימו שאירועס קוי קדוש עשד מושליטה, זה היה הוועד של אלתר בוחים עם כמה ציר אנש, שהם התחילו לעשות שטורי מאוד גדול, לעשות את הפברינגס הגדולים, 770 וכו', זה התחיל אז ב-15 ביום, תושם מבוב. תושם מבזיין הרבי גם כן התוועד ב-15 ביום, זה היה הפעם האחרונה שהרבי התוועד ב-15 ביום, כי אחרי זה היה חובי שבט. אבל אחרי חובי שבט, אפילו שהרבי הפסיק להתוועד, כי הרבי לא התוועד אחרי חובי שבט ועם איס החויל, אף על פי כן, הרבי היה מדבר שיחס. תושי ממחס, הרבי דיבר שיחס, ותושי ממחס, הרבי דיבר גם כן, שמחמישה עשר ביום, מתחילים האחרונס וחידוש אלול, לעשות חשבון הנפש. אני זוכר בתושי ממחס, הרבי אז דיבר גם כן, התחיל לדבר על ועד מסיפים. אני יודע, חושב שהבחורים אפילו לא יודעים מה זה. אולי צריכים לדעת מה זה. תושי ממחס, הרב התחיל אז ב-15 באוב את העניין של ועד מסיפים, שבכל מסד יהיה ועד של שלושה אנשים, שכל אחד ואחד ייקח על עצמו איסופה, כל פעם איסופה במשהו, לא צריך להיות איסופה לכל החיים, איזה איסופה של לימוד, של מייסה, של זה, ולאסוף את כל האיסופס ולהביא בשורס טייבס, ולשלוח לרב כל שבוע, כל שבועיים, לשלוח לרב דוח, של בשורס טייבס, שיהיה איסופס. הרב עשה מזה שטורם גדול, שיהיה ועד מסיפין, דיבר על זה כמה התוועדויות, וזה נמשך במשך זמן, בכל המזס היה ועד מסיפין, אבל אחרי זה במשך הזמן, אז בניסיינו הרבים לא היה לזה הרבה קיום. כבר יש, היום אנחנו לא כל כך רואים שיש את זה. אולי צריכים לחדש את זה מחדש, אחרי שילמדו את השיחס, הרב דיבר על, אז צריכים לתקן מחדש את העניין של ועד מסיפין. תושי ממטס היה גם כן הרבי עשה שטורם גדול מ-15 באוב, אפילו שהרבי לא התוועד, היה שתי שיחס, ליל 15 באוב ומוצא 15 באוב, והרבי אמר שיעשו שטורם דיקה פברנגס וסעודס, באופן שלא יהיו יומיתם לישראל שיראו בגולוי. והרבי אמר אבל להיזהר לא לשתות משקה, יותר מהרביעית מהשיעור שהרבי אמר, כן, שלא יעברו את הגזירה, אף על פי שהוא רוצה שיעשו פברנגס עם כל השטורם ויעשו סעודס ויעשו כוח. ויעשו שטורם, אבל שביזהר חס ושלום לא לעבור את המידה עם העניין של המשקה. אבל ראו שהרב רצה שיהיה, אני זוכר, שאתה כעייז, הייתי אז בירושלים באותה תקופה, ועשו אז פברנגן מאוד גדול, יהיה 15 ביום, לפי ערך כמה ששייך בקיץ. טוב, שינון, אני לא זוכר מה היה. טוב, שינון א', אז היה פעם האחרונה, ואז יש גם כן, אפשר לראות בשיחה המוגז, שיצא של תושי נון א', הרב מדבר בעריכוס על העניין של 15 ביוב, ומסביר את כל העניין בקשר למושיח, ומסביר את העניין של 15 ביוב, צריך להיות אמסיף יסיף, צריך להיות איסופה בלימוד התירה, אז הרב דיבר אז באופן מיוחד על איסופה בלימוד עניין הגיעו למושיח, מכיוון ש-15 ביוב
זה המשך לתשעה באב, וזה קשור עם הזמן של לידס מלך המשיח, וממילא צריך להיות היסירוס, לאחון אל הגאולה, ויסוס איסו ויסר עוז, אז הרבי ביקש, יש, מי חמישה עשר באב, יהיה איסופה בלימוד התרא בכלל, אבל בפרט, לימוד בעניין הגאולה משיח, כדי לקרב ולזרז ולמהר את הגילוי של משיח צדקנו. אז גם כן באותו חמישה עשר באב, יצא מוגה, המים הקי צום לחשר, שעשה מהפכה מאוד גדולה, מים הרצום, אחד מהממורים הנפלואי שבתירוסכו, שהתגלו מהרבא באותה תקופה. ועכשיו אנחנו מחכים כבר שיהיה הגיעו לשלימה, ושהשנה הזאת אנחנו נזכה שהחמישה עשר ביום יהיה יחד עם הרבא, נזכה לראות ולשמוע ולקבל מהרבא בעצמו. בפרט שהרי אומרים שהחמישה עשר ביום זה הזמן של העלייה שאחרי הירידה, שזה לא יישאר רק בספרים ובמיימורים ובהשיחס, שתקי כבר היה לנו מספיק את הירידה, ירידה אחר ירידה, יורד יורדנו ונפלויס, פלויס בירידה בלי גבול, אז כבר צריך הגיע הזמן שיהיה גם כן העלייה באופן של בלי גבול, שנזכה שחמישה עשר ביום הזה, שנראה בעין מבוסור, את הלויו המתויים לסרוק חמישה עשר ביום, וגולי למטה מעשור את פוחים עם הרבה בראשינו.